בוקר טוב לגדי סוכניק וגם לגיל קופץ'. תגידו, מה קרה? מריחים בחירות וקופץ לכם הגרבוז? מה פשר הנועל הזה? מאוד מאוד מוזר כל הקטע. בכלל, שנות ה-80 צלצלו סוכניק וביקשו את הגזענות בחזרה. באמת, חברים, נתקעתם באיזו לולאה של התנסות גזענית ומגוחכת שבשנות ה-80 הצליחה להביא לנו את נאום הצ'חצ'חים של דודו טופז ואת בדיחות דוד לוי. זה היה מסריח אז, עכשיו זה בעיקר מביך. אגב, אם נדמה למישהו מהמתנסים מהדינוזאורים האלה, שאני מתרגש מהם או מגזענותם, אז הם טועים. אני בז להם, בז להם, וגם מרחם עליהם. רחמים של מי שמביט בגדי סוכניק שכזה, ויודע שהדרך היחידה של אחד כמוהו להרגיש בעל ערך, היא באמצעות התנסות על אחרים. אתה מוזמן להתנסה, סוכניק, ערכך לא ישתנה. הוא היה ונותר, סליחה, נמוך מאוד, מתנצל מראש, אבל אתה לא אדם שדעתו מעניינת באמת או חשובה באיזה אופן. אתה סתם עוד קול בשורת המקהלה של ציבור שמסוגל להתקיים רק אם הוא מרגיש שיש קבוצה של אנשים נחותה ממנו, שילך מר סוכניק לפסיכולוג והתמודד עם רגשי הנחיתות שלו. איך אני קשור לעניין? איך אתם קשורים לעניין? באיזה קטע אנחנו צריכים להבהיר לכל גזען שהבעיה היא בכלל בו ובמערכת ההפעלה הרגשית שלו? שהפסיכולוגים שלהם יסבירו להם. אני עסוק, סליחה ותודה מראש. אגב, נוסף, בכלל, אני לא מבין את הצורך הזה להוכיח לסוכניק של העולם משהו. יחשוב סוכניק משהו מסוגל לחשוב בכוח המוח שלו, ואני מנגדי אחשוב עליו מה שבא לי לחשוב עליו. כשיבוא לי לומר על סוכניק את דעתי, גם אומר אותה. אבל ברשותכם, היום בו מישהו מאיתנו יהיה באמת מוטרד מדעתו של גרבוז תורן שכזה או סוכניק שכזה, הוא יום בו גרבוז ינצח, וגרבוז לא ינצח והוא גם לא ניצח. וגדי סוכניק לא ניצח. את התענוג הזה אסור שהם יקבלו מאיתנו. סוכניק לא ניצח ולא ינצח הכוונה. עוד נזכיר לחבורת הגאונים מטעם עצמם, שהם שמו עליהם לגורו את, נו, יאיר לפיד. אדם שמבחינת השכלה פורמלית מצוי זה כבר סטטיסטיקה בעשירון התחתון בישראל. אז שהם התנסו עלינו, אנשים ששמו עליהם אדם שאפילו כתיבת נוח בשבע שגיאות היא משימה שנדמת גדולה למידותיו האינטלקטואליות, הם התעליינו עלינו, עליכם, עליי, באיזה קטע. הרי אם נבקש להכניס את המוח של לפיד ואת המוח של נתניהו לתוך קופסה אחת, עושה רושם שהשכל של נתניהו יתפוס בערך 90% מהנפח הכולל של שניהם ביחד. די, נו, והם מתעליינים על מישהו? אחת הבדיחות הגדולות, אי פעם. תומכי לפיד מתנסים על מישהו בהיבט האינטלקטואלי. פרודיה ממש. אז שיתנסו, והתגזנו, והתפסו תחת רקנותם, שטחיותם. היא זקוקה להתנסות כמסכה וכשריון להגן עליהם מפני העובדה החדה והחותכת. שלא זה בלבד שהם לא יותר חכמים או משכילים או נעלים במשהו, כי הם דווקא ריקים ורקניים המה. פניהם כפני בובת השעווה החתומה של לפיד, פניהם כפני גזענותם המצחינה עד לפה, פניהם כפני הקרקס שהוא משנתם הפוליטית והאידיאולוגית. וקום, ריק, נדה, כלום. ברשותכם, חברות וחברים, אנשים שהנימוק האינטלקטואלי, פוליטי, האידיאולוגי העמוק ביותר, שהם מסוגלים לגרום למוחם לייצר, הוא רק לא ביבי, או ימני נחות, שמאלני עליון, אנשים שאני ממש מצטער שבזבזתי עליהם שתי דקות מחיי, וגם את זמנכם אני מתנצל שבזבזתי. אז סליחה, שתי הדקות העבודות האלה. סוכניק לא שווה אפילו שתי שניות מהזמן שלנו. מתנצל, באמת, הקדשתי לאדם הזה הרבה יותר מדי זמן. ממש לסיום. סוכניק, ניפגש בבחירות, כן? אנחנו עדיין יודעים להיית מצוין, מ-ח' למד. לדעתי אתם תפנימו את העניין הזה בממדים ממש עצומים בנובמבר הקרוב, אז ניפגש בבחירות. בוקר טוב שיהיה.